פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו, פרשת תזריע מצורע שנת תשע"ה. פרשיות מחוברות, פותחת הפרשה פרשת תזריע בדיני טומאת יולדת. פרשה זו, סך הפסוקים שבה פרשת תזריע 67 פסוקים, מתוכם 59 פסוקים עוסקים בדיני צרעת, כאשר פרשת תזריע עוסקת בצרעת הגוף ובצרעת הבגד, ובפרשת מצורע עוסקת התורה בצרעת הבית וטהרת המצורע, כיצד המצורע נטהר מהצערת שלו. כל אחד ששואל את עצמו מה המבנה הזה של פרשת תזריע, אם התורה רוצה לעסוק בדיני צרעת, תעסוק התורה בדיני צרעת מתחילת הפרשה ועד סופה. תעסוק התורה בדיני צרעת הגוף, תביא התורה את טהרת המצורע ביום טהרתו, תעבור לצרעת הבגד ולאחר מכן צרעת הבית, וזו פרשה שתיקרא פרשת מצורע. תעסוק התורה בכל דיני הצרעת מתחילתם ועד סופם, שלושת סוגי הצרעות, ולאחר מכן בדיני הטהרה של המצורע, ובזה תהיה עוסקת הפרשה. התורה מחלקת את הפרשה לשני חלקים, פרשת תזריע מתחלה עם שמונה פסוקים שעוסקים בדיני יולדת, לאחר מכן עוסקת התורה בצרעת הגוף וצרעת הבגד. למה הפרשה הזאת, במקום שתעסוק מתחילתה ועד סופה בדיני טהרת המצורע וטומאת המצורע, תעסוק התורה כל כולה רק בדיני מצורע, בלי להכניס לך עניינים של טומאת לידה? למה טומאת לידה קשורה לטומאת הצרעת? מה החיבור שישנם בין שניהם? ואם אתה רואה שהתורה חיברה בין טהרה וטומאה של יולדת לבין פרשת המצורע, משמע שיש קשר בין דיני המצורע לבין דיני היולדת, ואנחנו רוצים למצוא את נקודת החיבור שישנם בין שני הנקודות האלה של יולדת וצרעת. לפני שניכנס לעומק הדברים בסייעתא דשמיא, כולנו מכירים את דברי הגמרא במסכת ערכין, סוגיות נרחבות מאוד. הגמרא מסבירה על חומרת האבון של לשון הרע, כאשר הגמרא מביאה במסכת ערכין על שבעה דברים נגעים באים: על לשון הרע, על שפיכות דמים, על שבועת שווא, על גילוי עריות, על גסות הרוח, על גזל ועל צרות עין. אלה שבעת הדברים שעליהם מקבלים נגעים. הדבר הראשון שמנוי בדברי חז"ל זה לשון הרע, אף על פי שיש עבירות חמורות הרבה יותר. יש לך כאן גילוי עריות, יש שפיכות דמים, אלה שני עבירות שיש עליהם דין של יהרג ובל יעבור. וכאן הגמרא פותחת באבון של לשון הרע, הוא הראשון בהיררכיה שכל שבעת הדברים שעליהם מקבלים נגעים. הדבר החמור, הראשון במעלה, זה לשון הרע. אבל הגמרא עצמה, שם במסכת ערכין, מעמידה בקו של לשון הרע, שהלשון הרע שקול כנגד ג' עבירות חמורות. אז אם אנחנו שואלים את עצמנו למה הגמרא פותחת דווקא בלשון הרע, כי הגמרא שם בערכין אומרת, תנא דבי רבי ישמעאל, כל המספר לשון הרע מגדיל עוונות כנגד ג' עוונות, כנגד עבודה זרה, גילוי עריות ושפיכות דמים. אז אם שאלנו למה הגמרא פותחת בעוון של לשון הרע ראשון, משום שהגמרא עצמה מעלה בקו המשקל, היא שמה על כף המאזניים את האבון של לשון הרע ששקול כנגד ג' עבירות חמורות. ולא רק זה אומרת הגמרא, אמר רבי יוחנן משום רבי יוסי בן זמרה, כל המספר לשון הרע כאילו כפר בעיקר. האבון של לשון הרע הוא כל כך חמור, שמי שעובר על האבון הזה כאילו כפר בעיקר. אז ודאי שאם שמים בראש רשימת השבעה דברים שעליהם נגעים באים, שמים חז"ל את הלשון הרע כראשון, כי עבודה זרה זה דבר אחד, שפיכות דמים זה דבר אחד, וגילוי עריות זה דבר אחד, ועבודה זרה שקול כנגד שלושתם ביחד ומגיע על ידי כפירה בעיקר, אז לא פלא שחז"ל מעמידים את האבון של לשון הרע כי הדבר הראשוני.
השאלה הנוספת שאנחנו רוצים לעסוק בה, מעבר לשאלה למה התורה פותחת בדיני הטומאה של הלידה, זו שאלה מתבקשת מעצם הימים הללו. אנחנו נמצאים בימי ספירת העומר, מתקרבים כבר לשבועיים לעומר, בעזרת השם מחר בערב זה כבר שבועיים לעומר. הימים האלה קורא להם הרמב"ן ימי חול המועד. כך קורא הרמב"ן בפרשת אמור, כשהוא מדבר על הימים שבין פסח לעצרת, כותב הרמב"ן, והימים הספורים בינתיים כחולו של מועד, בין הראשון, בין היום הראשון של חג הפסח לבין היום האחרון שהוא חג השבועות, הימים שבינתיים, שבע שבועות, אלה ימים של חול המועד. אין שום השלכות הלכתיות לשם הזה חול המועד. המלאכה מותרת, לא צריך לעשות מלאכה רק של אוכל נפש, כל המלאכות מותרות, אנשים לא הולכים עם בגדי שבת, אומרים תחנון בין פסח לעצרת, ביום שלישי הבא נחזור לומר תחנון, אז איזה משמעות יש לזה כימי חול המועד? כמובן שהמשמעות היא רוחנית בימים הנעלים האלה שבין פסח לעצרת. הימים האלה כידוע לכולם, אנחנו נוהגים בהם אבלות. האבלות שאנחנו נוהגים בהם מגיעה בגלל פטירתם של תלמידי רבי עקיבא. גמרא במסכת יבמות בדף סמך ב' אומרת הגמרא, 12,000 זוגין תלמידים היו לו לרבי עקיבא מגבת ועד אנטיפרס, וכולם מתו בפרק אחד מפני שלא נהגו כבוד זה בזה, והיה העולם שמם עד שבא רבי עקיבא אצל רבותינו שבדרום ושנאה להם. מי הם התלמידים? רבי מאיר ורבי יהודה ורבי יוסי ורבי שמעון ורבי אלעזר בן שמוע, והם הם העמידו תורה באותה שעה. תנא אומרת הגמרא, כולם מתו מפסח ועד עצרת. כל התלמידים האלה, 24,000 איש, מתו מפסח ועד עצרת. אמר רב חמא בר אבא ויתמר רב חייא בר אבין, כולם מתו במיתה רעה. המוות שהם הסתלקו מן העולם היה במיתה רעה. מהי המיתה הרעה? אומרת הגמרא, אמר רבי נחמן, אסכרה. המיטה הזאת של האסכרה היא המיטה הקשה ביותר מבין המיטות שישנם, כמו שהגמרא אומרת. והגמרא במסכת שבת בפרק במה מדליקין שואלת הגמרא, על מה מקבלים את העונש של האסכרה? המוות הזה הוא היום ונורא, על איזה אבון מקבלים את העונש של האסכרה? מביאה הגמרא שתי דעות. דעה אחת אומרת הגמרא, לבני אדם שאוכלים טבל, אוכלים טבלים, פירות וירקות לא מאוסרים, ברגע שאוכלים דברים לא מאוסרים מקבלים מוות של אסכרה, כי הגמרא אומרת שם שהאסכרה מגיעה מהמעיים לגרון, זה המיטה של האסכרה שחונקת את הבן אדם, ויות והבן אדם אוכל טבל, אז האכילה של הטבל עוברת דרך הפה לתוך המעיים, לכן זה פוגע בו מהמעיים לגרון. דעה שנייה אומרת הגמרא, שהעונש של האסכרה בא בשל אבון לשון הרע. הגמרא תומכת את דבריה בדברי פסוק, אומר הפסוק בתהילים, כי יסחר פי דוברי שקר. יסחרו, הלשון של יסחר, דומה למיטת האסכרה שמגיע על אבון לשון הרע. אומר המהרשה במקום, אם אתה רואה שתלמידי רבי עקיבא מתו במיטת האסכרה, זו המיטה החמורה שבכולם, והגמרא במסכת שבת אומרת שעל אבון לשון הרע מקבלים אסכרה, אומר המהרשה, כנראה שתלמידי רבי עקיבא, העונש שהם קיבלו היה בשל אבון לשון הרע. כך אומר המהרשה, דבר נורא והיום. כך מביא המהרשה את הביאור לדברי הגמרא, מדוע הם נפטרו במיטת האסכרה. אומרת הגמרא, הם מתו בין פסח לעצרת. שואל המהרשה, למה הם מתו דווקא בין פסח לעצרת? למה לא התפרסו על פני כל השנה כולה? אומר המהרשה, הם מתו בין פסח לעצרת, משום שזה הזמן שבו האקלים בשנה הוא הטוב ביותר. אם היו מתים בחורף, אנשים היו תולים את הפטירה שלהם בגלל שפעת. ויות ובחורף אמרו, לא קיבלו חיסון, לכן מתו. אם היו מתים בקיץ, היית אומר, מתו מחמסין. אז אמרו, בוא ניקח את התקופה הכי טובה בשנה. התקופה הכי טובה בשנה היא בין פסח לעצרת. לא קר ולא חם,
ממילא זה התקופה הכי טובה בשנה, ואם חס וחלילה אנשים יסתלקו בתקופה הזאת, כולם יבינו שזה לא איזה מגפה שפרצה כתוצאה מפגעי מזג האוויר, אלא הייתה עליהם תביעה מיוחדת, וכל אחד יתבונן על מה זה קרה. אומר המהרש"ל, לכן הם יתרו דווקא בעונה הזאת, כי העונה הזאת, אם קרה דבר כזה, זה בא לומר, תבדוק את עצמך, קרה כאן משהו. והיות והסיבה שהם נפטרו, זה לא בגלל פיגי מזג האוויר, כל אחד שואל מה קרה, והגיעו למסקנה שהם מתו במיטת האסכרה, יבינו כמה האבון חמור, על פי המהרש"ל, מדובר באבון של לשון הרע. אנחנו מנסים להבין מדוע הם נפטרו, מעבר לדברי המהרש"ל, מדוע הסתלקו תלמידי רבי עקיבא דווקא בפרק הזמן שבין פסח לעצרת. שאלה נוספת שאנחנו רוצים לפתוח בה בעזרת השם, שאלתו של השפת אמת. בני עדות אשכנז אומרים בכל יום 6 זכירות, בני עדות ספרד אומרים בכל יום 10 זכירות. בין הזכירות שמזכירים בכל יום, זכור את יום השבת לקדשו, בין הציוויים שנסתווינו לזכור את מעשה חטא העגל, זכור את אשר הקצבת את השם אלוקיך במדבר. הציווי שלנו לזכור את חטא העגל. זכירה נוספת שאנחנו זוכרים בכל יום, זה הזכירה של חטא דיבור לשון הרע של מרים הנביאה. זכור את אשר עשה השם אלוקיך למרים בדרך בצאתכם ממצרים. שואל השפת אמת בפרשת כי תצא, שואל השפת אמת שאלה נפלאה. למה בחטא העגל אתה לא מזכיר שהחטא נעשה בדרך בצאתנו ממצרים? בחטא העגל נאמר, זכור את אשר הקצבת את השם אלוקיך במדבר. מתי זה היה? במדבר? מתי היית במדבר? במדבר היו בשעה שיצאו ממצרים. כאן לא מזכירים, זכור את אשר הקצבת את השם אלוקיך בדרך בצאתכם ממצרים. במדבר. אם ככה שואל השפת אמת, אז למה כשמדובר על חטא הדיבור לשון הרע של מרים, שמה התורה דגש, זכור את אשר עשה השם אלוקיך למרים, דווקא בדרך בצאתכם ממצרים. שאלתו של השפת אמת, פרשת כי תצא שנת תרמ"ג, למי שרוצה לעיין בכתובים במפורש. לאחר מקבץ השאלות האלה, אנחנו רוצים להתחיל ליישב את הדברים. תחילת השיעור נעמוד על יסוד שכבר אמרנו בעבר, לא יהיה בו לכאורה שום חידוש, כי כבר דיברנו על זה בשנים עברו, אבל אנחנו רוצים נקודה אחת בעזר השם, לקחת ומהנקודה הזאת להתחיל את השיעור, ולאחר בניית היסוד הראשוני, יש לנו כאן יסודות חדשים לגמרי. ידוע לכולם שהאדם נברא בראש השנה. למאן דאמר בתשרי נברא האדם, תשרי נברא העולם, בריאת האדם הייתה בראש השנה. סדר הבריאה של האדם בראש השנה, בשעה השביעית נפח בו הקדוש ברוך הוא נשמה. חז"ל מביאים את הסדר, שעה ראשונה עלה במחשבה, שעה שנייה ניצץ עם מלאכי השרת, בשעה שלישית קיבץ עפרו, בשעה רביעית גיבלו, בחמישית רקמו, בשישית עשאו גולם, בשביעית נפח בו נשמה. אומרת התורה, וייצר השם אלוקים את האדם עפר מן האדמה, ויפח באפיו נשמת חיים, ויהי האדם לנפש חיה. אומר התרגום במקום, מה זה נפש חיה? רוח ממללה. מה זה רוח ממללה? זה הדיבור של האדם. אומר המהר"ל בדרשה לשבת תשובה, נקרא רק שורה אחת מתוך הדברים שלו. אומר המהר"ל, דיבור האדם הוא האדם. מה שהאדם מדבר זה הבן אדם. לא רק בגלל שהאדם ניכר בכוסו, כיסו וכעסו. לא, אתה רוצה לבדוק ממנו מה הוא מדבר, או אתה רוצה לבדוק מה הוא מהלל. לא, הדיבור של האדם זה האדם. כי גדר האדם הוא עצמו במה שהוא חי מדבר. פירוש הדבר שהקדוש ברוך הוא ברא את האדם, סדר הבריאה של העולם מתחיל מדומם, צומח, חי, מדבר. כשרוצים לאפיין, לכל אחד יש אפיון. יש לך דומם, זה דבר שלא זז, יש לך צומח, זה דבר שפורח, יש לך בעל חיים, נקרא חי, שאתה רוצה לציין אדם, אתה לא קורא לו אדם, אתה קורא לו מדבר, זה המהות שלו. המדבר זה המהות של האדם. מי שנברא על ידי הקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא נופח בו רוח חיים, כמו שכתוב בפסוק, והיה אדם לנפש חיה, זה רוח ממללה. ישנם בני אדם שלא נבראים על ידי הקדוש ברוך הוא. מי הם?
אלה בני אדם שנבראים באמצעות ספר יצירה. ספר יצירה זה ספר שכתב אותו על פי המסורת שבידינו, כתב אותו אברהם אבינו, ובספר הזה כתוב איך עושים בן אדם. לוקחים חול, מערבבים לתוכו מים, ישנם דברים פסוקים שאומרים עם כוונת שמות מסוימים, כשאומרים את השמות האלה באמצעות כוונות שאנשים שיודעים איך לכוון אותם, אומרים אותם, עד יוצא מהאדמה קם גולם ומתחיל להסתובב. הגולם הזה מעטים בראו גלמים, אנחנו יודעים, בגמרא ידוע לנו רק אחד שברא גולם, הגמרא מביאה במסכת סנהדרין בדף סמכי, רבה אומרת הגמרא, ברא גולם באמצעות ספר יצירה. ידוע לכולם, שיטתו, כפי שמופיע בחסד לאברהם, הסבא של החידה, הוא טוען שגם שבטי קה ברו לא גולם אלא גלמה, או אישה, נקבה. כשיוסף בא וטען שמתרואים בבנות הארץ, על פי החסד לאברהם, הכוונה לאותה נערה שברו באמצעות ספר יצירה, הם גם באו בעל חיים באמצעות ספר יצירה, ולכן חשדו, יוסף חשד שהם אוכלים עבר מן החי, כיוון שהם אחזו בכלל שאלה זה דין של עבר מן החי, כיוון שזה לא בהמה שנולדה מאמא ואבא, אלא זאת בהמה שנבראה באמצעות ספר יצירה, אין לה בכלל דין של חי. זה בכלל לא דין של חי, ולכן אפשר לקחת מן החתיכה בשר ולאכול, כיוון שאין לזה דין של עבר מן החי. אז מילא החסד לאברהם טוען ששבטי קה ברו אישה גולם. כך כתוב בספר חסד לאברהם, והמלבים מביא את הדברים גם כן. אם ככה מצאנו, על פי מה שכתוב במפרשים, שבטי קה היו הראשונים שברו באמצעות ספר יצירה, בגמרא כתוב שרבה ברא. יש דעות שגם הגולם מפראג ברא גולם, לא ניכנס למחלוקות במפרשים, יש כאלה שאומרים שלא היה, הוא לא ברא גולם, אבל בכל אופן, אלה הדברים שכתובים בדברי רבותינו, אם בחסד לאברהם, ואם בדברי הגמרא במסכת סנהדרין. הגולם, אומרים חז"ל, איננו מדבר. הגולם איננו מדבר. הגמרא במסכת סנהדרין, כשמביאה שרבה ברא גולם, הוא שלח אותו בשליחות לרב זירא. רב זירא דיבר איתו, ואחרי שהוא דיבר איתו, הוא לא השיב לו הגולם הזה. אמר לו רב זירא, אם אתה לא מדבר, בשביל מה אתה חי? תשוב לאפרך. יוצא שאדם שנברא שלא באמצעות הקדוש ברוך הוא, אין לו את הנפש חיה, אם אין לו את הנפש חיה, גם אין לו את הרוח ממללה. הרוח ממללה הוא מה שבא מהקדוש ברוך הוא, ויפח באפיו נשמת חיים, מה שנברא על ידי הקדוש ברוך הוא, הוא המדבר. מי שלא, אין לו את הרוח חיים, על ידי הקדוש ברוך הוא לא מדבר, הוא דומם. בני האדם, אומרת הגמרא במסכת ברכות דף וו, אגרא דבהילולה מילי, אומרת הגמרא, השכר של אדם שהולך לשמח חתן וכלה זה מילים, הוא שר, הוא מוציא מילים מהפה, כל ססון וכל שמחה מוציא קולות. השכר של אדם שהולך לשמח חתן וכלה זה המילים שהוא אומר. אגרא דבתמיה, אומרת הגמרא, השכר של אדם שהולך לנחם אבלים שתיקותא, אדם בא ושותק, זה השכר של אדם בניחום אבלים. וזאת ההלכה, אדם שבא לנחם אבלים, הוא צריך לשתוק. הראשון שמתחיל לדבר זה האבל, לא המנחם. האבל צריך לפתוח, זאת ההלכה, אנשים לא יודעים את זה. הראשון שפותח בדברים זה האבל, לא המנחם. הרבה אנשים שבאים לנחם ויודעים את ההלכה, אם האבל לא פותח, הם יושבים בשקט. הייתי כבר פעם בניחום אבלים, שהיו שני גדולי ישראל באו לנחם אחד את השני, זאת אומרת, אחד מגדולי ישראל ישב שבעה, והוא בא לנחם אותו. האבל לא פתח בדברים, והמנחם גם הוא לא פתח בדברים. ישבו שם 20 דקות אחד מול השני, הסתכלו אחד על השני, עד שקם המנחם ואמר, המקום ינחם אתכם, והלך. לא, אחד ניגש בחוץ, אמר לו, כבוד הרב, למה לא? אמר, אגרא דבתמיה שתיקותא. לא כתוב שצריך לדבר, צריך לשתוק. זה החלק של האבלות בשתיקה. ממילא, אומרים לנו רבותינו, המת, הייחודיות של המת, איך קוראים לו? אם החי נקרא מדבר, אדם שלא מדבר נקרא בשם דומם, זה השם שלו. לכן, האדם שאיננו מדבר והוא נפטר לבית עולמו, המלאך הממונה על נטילת נשמתו, אומרת הגמרא, קוראים לו דומה, שנאמר, לא המתים יהללויה ולא כל יורדי דומה. זאת אומרת שהמלאך הממונה על נטילת נשמתו של האדם נקרא בשם דומה, זה השם שלו. האבל, אומר הפסוק בספר איכה, נקרא ישב בדד וידום.
כי נטל עליו. אהרון הכהן בשעה שקרא לו את האסון, קראנו בשבת שעברה, וידום אהרון. יוצא שהעניין של החי הוא מדבר, ואתה רוצה לאפיין את המת, המת נקרא בשם דומם, הוא לא מדבר. אם ככה מצאנו שההגדרה לאדם חי זה הדיבור שלו. זה כשאתה רוצה לאפיין מה זה אדם חי, החי הוא המדבר. הכוזרי כותב מעלה מעל המדבר, זו מעלת ישראל שמדברים בלשון הקודש, זו מעלה מעל המדבר, כי גם יפנים מדברים וגם שוודים מדברים. הדיבור הכוונה לדיבור של לשון הקודש, וזה מעלת ישראל שהיא מעל למעלת המדבר הרגיל. בואו ניכנס לנושא נוסף. ישנה גמרא במסכת נידה בדף למד עמוד ב', מתברת הגמרא בהרחבה גדולה מה נעשה ברחמה של האישה כשהעובר נמצא בפנים. טרום תקופת לפני תקופת האולטרסאונד, אומרת הגמרא, בוא אני אתאר לך איך יושב העובר ברחם אמו. התיאור עצמו תיאור מעניין מאוד. אומרת הגמרא, למה הבלה דומה במאה אמו? לפנקס מקופל. הוא מונח ידיו על שני צדעיו, שתי אציליו על בית ארכובותיו, בית עקביו על בית אגבותיו, ראשו מונח לו בין ברכיו, ופיו סתום וטבורו פתוח, אוכל ממה שאימו אוכלת ושותה ממה שאימו שותה, אינו מוציא ראי שמא יהרוג את אימו. וכיוון שיצא לאוויר העולם, נפתח הסתום, הכוונה לפה, ונסתם הפתוח, זה הטבור, שימלא כן, אינו יכול לחיות אפילו שעה אחת, ונר דלוק לו על ראשו, וצופה ומביט מסוף העולם ועד סופו, שנאמר, בהילו נרו עלי ראשי. אומרת הגמרא, כיוון שבא לאוויר העולם, בא מלאך וסותרו על פיו, ומשכחו את כל התורה כולה, שנאמר לפתח חטאת רובץ, ואינו יוצא משם עד שמשביעים אותו, שנאמר, כי לך תכרה כל ברך, תשווה כל לשון. אלה דברי הגמרא בקצרה במסכת נידה. בא המהר"ל ושואל שאלה עצומה בנתיב התשובה פרק א'. שואל המהר"ל, הגמרא לא באה לתאר לנו תיאורים פיזיולוגיים וביולוגיים מה נעשה בתוך הרחם של האישה. לא לזה המטרה שהגמרא מציינת לנו איך הוא מקופל ואיך הוא יושב ומה עושה המלאך, נותן לו מכה, לא נותן לו מכה, הפה פתוח, הפה סגור, הטבור פתוח, מה התיאורים האלה שחזל בהם, בשביל מה כל התיאור הזה שחזל מפליגים כל כך לתאר מה נעשה ברחמה של האישה כשהעובר נמצא בפנים. אומר המהר"ל דבר נפלא ביותר, אם אתם רוצים אפשר להוסיף את השאלה של האדמור מסתמר, הוא אומר, הגמרא אומרת כל מה שנעשה כאשר התינוק יוצא החוצה, אבל הגמרא אומרת שכאשר התינוק נמצא ברחם אמו, נר דלוק לו על ראשו ורואה מסוף העולם ועד סופו, שנאמר בהילו נרו עלי ראשי, שאל רבי יואל מסתמר, מה קורה עם הנר אחרי שהתינוק יוצא החוצה? לא כתוב בגמרא, הגמרא אומרת הכל עושים, אבל מה קורה עם הנר? אומר, זה נשאר דלוק, איפה זה דלוק? איפה זה על הראש שלו? הוא יוצא עם הנר, אומר, איפה הנר הזה? כך שואל האדמור מסתמר, שאלה יפהפייה, לא כתוב מה נעשה עם הנר, טוב? זה נר עליו. אז זה לא נר, אז מה עושים עם הנר הזה? אז מה זה? אז מה קורה עם הרוחני הזה? מי אמר לך שזה לא נר? סתירה של המלאך זה... סתירה של המלאך זה רוחני? סתירה של המלאך זה רוחני או סתירה סתירה? זה לא זה, אתה אומר פה, זה לא ככה. זה לא מהמלאך. לא, זה לא מהמלאך, כי ראיתי שגם לאבו מאזן יש את זה. אבו מאזן בטח למד תורה ממלאך. טוב, בכל אופן, זה לא הכוונה, בא סותרו על פיו, הכוונה, תן לו מכה על הפה. שואל האדמו"ר, מה? או? מה רבנו? הוא יוכל לזכור את כל התורה כולה, והיו ילדים כאלה. כן, היו ילדים כאלה, כן. כן. יש ילד אחד כזה שגדל בשכונת קריית צאנז בנתניה, ואיך שיצא החוצה, ידע את כל התורה בעל פה, התחיל לדבר בלי הפסקה דברי תורה. מה? נכון, פילי פלאים? כן. אבל האדמור מצאנז נתן לו מכה. כדי להשכיח ממנו את התורה.
כנראה שהמלאך שכח, מה לעשות? המלאך שכח, אז הגיע המלאך, קוראים לו אדמור מקלויזנבורג, ונתן לו מכה. טוב, רבותיי, בוא נלך הלאה. שואל המהר"ל בנתיב התשובה, מה זה, מה היסוד הזה? מה הגמרא באה ללמד אותנו? אני אקצר בדברים של המהר"ל, אומר רק את התמצית של הדברים. אומר המהר"ל, דע לך, כל זמן שהתינוק נמצא ברחם אמו, אין לו מניעה של גוף. גוף לא יכול לקלוט תורה. נשמה קולטת תורה. היות והנשמה היא רוחנית, היא קולטת תורה. כל זמן שהעובר נמצא ברחם אמו, הוא לא נקרא עדיין גוף שלא קולט תורה. ולכן, אומרת הגמרא, יכול המלאך לתלות, לתחוס לתוכו את כל התורה כולה. למה? כי אין את החציצה של הגוף שמונע מהאדם ללמוד תורה. ולכן אומרת הגמרא, שנרדלוק לו על ראשו, הבחינה שהוא מסוגל לראות מסוף העולם ועד סופו, כמו שהנשמה רואה, כמו שמלאך רואה מסוף העולם ועד סופו. זה בחינת העובר במאימו. ברגע שהוא יוצא מרחם אמו, והופך להיות לגוף חומרי, ברגע הזה הוא שוכח את כל התורה כולה. כי לגוף אין יכולת לקיבולת של תורה. מתי הוא זוכר בחזרה את התורה? מכניסים בו נשמה, ואז מכניסים לתוך הנשמה את התורה. הנשמה שהקדוש ברוך הוא נותן לאדם ברגע הלידה שלו, לתוך הנשמה שהיא רוחנית, לשם אתה מכניס את התורה. אם ככה אומר המהר"ל דבר נפלא ביותר. נקודת כניסת הנשמה לגופו של האדם היא המכה של המלאך. המכה של המלאך זה הכניסה של הנשמה לתוך הגוף. ולכן באותו רגע מה עושה התינוק ברגע שנותנים לו את המכה הזאת? הוא מתחיל לבכות. אומר המהר"ל, הבכי זה המילים של התינוק. התינוק אין לו מילים עדיין. מה המילים שהוא יכול להשמיע, מה אוצר מילים שלו? זה הבכי שלו. הבכי שלו מסמל את תחילת הדיבור שלו. זה ויפח באפיו נשמת חיים. ויהי אדם לנפש חיה, לרוח ממללה, זה הבכי שהתינוק מוציא מהפה. אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, אני רוצה ללכת עוד שלב אחד. ידוע לכולם, איך קורא הרמב״ם להלכות נדרים? איך הרמב״ם קורא להלכות נדרים? רמב״ם, יד החזקה. איך? הפלאה. למה הלכות נדרים נקראים בשם הפלאה? איש כי יפלי. בכל מקום שמופיע נדר, מופיע המילה פלא. איש כי יפלי נדר, ואיש כי יקריב זבח שלמים להשם, לפלא נדר או בנדבה. איש או אישה כי יפלי לנדור נדר. בכל מקום שמדברים על נדר, כל מקום שמדברים על נדרים, מופיע פלא. קורא הרמב״ם להלכות נדרים בשם הפלאה. רבותיי, למה הפלאה? מה הפלא הגדול שיש לנו בעניין של נזרים? מה הנדר נותן פלא? אז אם אדם מקבל על עצמו נזירות, אומר אבן עזרא, פלא גדול, אדם מפריש את עצמו. מענייני העולם הזה הוא איש מלאי. אבל לא מדבר רק בעניין נזירות, מדובר אדם מקבל עצמו קורבנות. אומר, הרי עליי נדבה, הרי עליי שלמים, הרי עליי עולה, הוא מקבל עצמו. למה איש כי יפלי לנדור נדר? מה הפלא הגדול שמופיע כאן? התשובה, הדיבור של האדם הוא הפלאי. למה? אומר הגאון רבי יצחק קוטנר, במאמרי חג הפסח שלו, אומר רבי יצחק קוטנר לבאר את המילה פלא בעניין הלשון, בעניין הדיבור, אומר רבי יצחק קוטנר, ישנה ברכה שאנחנו זוכים לומר אותה בסייעתא דשמיא כמה וכמה פעמים ביום. הברכה הזאת לאחר שאדם נפלה לנקביו, מברך ברכת אשר יצר. איך מסתיימת הברכה הזאת? ברוך אתה השם, רופא כל בשר ומפליא לעשות. שואל הרמ"א, למה קוראים לזה ומפליא לעשות? מה הפלא הגדול שיש כאן, מפליא לעשות? אומר הרמ"א, מפליא לעשות, אתה יודע מה מפליא לעשות? החיבור של הגוף והנשמה ביחד הוא פלא. למה הוא פלא? כי הגוף הוא חומרי והנשמה היא רוחנית. והנשמה הרוחנית הזאת תלויה במה? בגוף הגשמי. מה קורה אם הגוף הגשמי הזה מפסיק לאכול? לא אוכל, שבועיים לא אוכל. מה קורה? הנשמה פורחת. הנשמה יוצאת החוצה. זאת אומרת שהגוף הוא קובע אם הנשמה תצא. למה הנשמה צריכה לצאת החוצה? הנשמה לא צריכה אוכל. אם הנשמה לא צריכה אוכל, היא יכולה להישאר בפנים.
הגוף שצריך לצאת אוכל, אין לו אוכל, שהוא ימות. למה הנשמה צריכה לעוף החוצה? אומר הרמה, רופא חול בשר הוא מפליא לעשות. מה פירוש הדבר? שמפליא לעשות במה ששומר רוח האדם בקרבו, וקושר דבר רוחני בדבר גשמי, והכל הוא על ידי שהוא רופא חול בשר. ולכן אם האדם בקו הבריאות, נשמתו משתמרת בקרבו. מה זה המפליא לעשות? הנשמה זה הפלא. הפלא זה הנשמה. מה מדבר מתוך האדם? מה הדיבור? מה מוציא את הכוח של הדיבור? מה הרוח ממנלה של האדם? מה זה? הנשמה שלו. הנשמה ויפח באפיו נשמת חיים, זה הדיבור של האדם. הדיבור של האדם זה החלק שמבטא את הנשמת חיים שבתוכו. יוצא שהנשמה היא פלאית. לוקח אדם בהמה ואומר הבהמה הזאת קודש. ברגע שהוא אומר שהבהמה הזאת קודש, הוא עושה כאן דבר פלאי. הבהמה הופכת להיות קדושה. איך היא הופכת להיות קדושה? כי הוא השתמש עם הפה שלו, שהפה שלו זה הדיבור שלו, זה שורש הנשמה. אם הדיבור שלו זה שורש הנשמה, זה הדבר הפלאי. הוא לוקח את הפה שהוא רוחני, במסגרת פלאית כזאת, מוציא מילים שיוצאים משורש הנשמה, והדיבור שהאדם מוציא מקדישות את החפץ, מקדישות את הבהמה, ומקדשות להבדיל את האישה. אומרים על האישה, הרי את מקודשת לי, הוא מוציא את זה מהפה שלו, והאישה הופכת להיות מקודשת לו. יוצא שהמעלה הזאת של הדיבור נקרא בשם הפלאה. זהו דבר פלאי למעלה הגדולה של הדיבור. עם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, בוא נתקדם. ישנה גמרא במסכת סנהדרין בדף פתף צדיק תת עמוד ב', מביאה הגמרא את הפסוק אדם לעמל יולד. שואלת הגמרא, איננו יודעים אדם לעמל יולד, למה הוא נולד? נולד לעבוד או נולד ללמוד? איננו יודעים, אומרת הגמרא, אם לעמל מלאכה או לעמל פה. שהוא אומר כי יקח בפי ואומר לעמל פה, ועדיין אינני יודע אם לעמל תורה או לעמל ציחה. כשהוא אומר לא ימוש ספר התורה הזה מפיך, הווה אומר לעמל תורה. פירוש הדבר, אומרת לנו הגמרא, אתה יודע מה פירוש הדבר אדם לעמל יולד? אדם לעמל יולד, פירוש הדבר תורה ותפילה, עמל פה, בשביל זה האדם נולד. רבותיי, אם זה האדם נולד, כמו שאומרת הגמרא, בא המלאך בתחילת לידתו של האדם, כשהוא מכניס בו את הנשמה, שאמרנו מה זה נשמה? שהנשמה זה הדיבור של האדם, זה הנשמה. הנשמה זה הדיבור שלו. אם הנשמה זה הדיבור שלו, בא המלאך ונותן מכה בפה של התינוק, ואומר לתינוק, תדע לך, התפקיד שלך בעולם הזה הוא דיבור, באת לעולם הזה. מה התפקיד של הדיבור? התפקיד הוא לדבר, זה התפקיד של האדם, לדבר דברי תורה, לדבר דברי תפילה, זה התפקיד של האדם. אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, רבותיי, נוכל להבין דבר נפלא. הפרשה שלנו עוסקת בדיני צרעת. 59 מתוך 67 הפסוקים בפרשה, במה הם עוסקים? עוסקים בדיני צרעת. מהו הדבר הראשון שבגינו מקבלים צרעת? אומרת הגמרא, הדבר הראשון, על מה הנגעים באים? הדבר הראשון זה לשון הרע. לשון הרע זה בא מהלשון. הולך האדם ולא מבצע את תפקידו בעולם הזה. מה התפקיד שלך? בא המלאך ואומר לו, התפקיד שלך, מכניסים לך את הנשמה בתוך הפה. למה בתוך הפה? לומר לך, התפקיד שלך בעולם הזה הוא בעמל פה, אתה צריך לעבוד על הפה שלך, זה התפקיד שלך בעולם הזה. אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, רבותיי, בוא נלך לדבר נפלא. השלה הקדוש, בפרשת בהעלותך, מביא רוקח. ישנם שני שבחים שמשבח שלמה המלך את כנסת ישראל בשיניים שלהם. שניהם פסוקים בשיר השירים. הפסוק הראשון מופיע בפרק ד' פסוק ו'. שינייך כעדר, שינייך כעדר הקצובות. זה הדבר הראשון. שעלו מן הרחצה שכולם מתאימות ושכולה אין בהם. פרק ו'. שינייך כעדר הרחלים. שעלו מן הרחצה, שכולם מתאימות ושכולה אין בהם. פעם אחת נדמים השיניים שלנו לשיניים של כבשים,
ופעם אחת נדמים השיניים לשיניים של קצובות. מה זה שיניים של קצובות? ולמה השיניים שלנו דומים לכבשים? נו, אתה שואל בן אדם, ברוך השם, אתה אומר כל יום שישי לפני שבת שיר השירים, דוד, שלמה המלך משבח אותך שיש לך שיניים, שהשיניים שלך הוא כמו כבשים. יכול להיות שיש לך שיניים כמו קצובות. מה זה, מה השבח הגדול שמשבחים אותך שיש לך כמו קצובות או כמו רחלים? מה השבח? הוא אומר, תשמע, בקושי יש לי שיניים, זה אני יודע מה משבח אותי. ברוך השם משבח, גם טוב. מה זה? ברוך השם, למה שיהיה עסוק מזה יתר על המידה? בא השלה הקדוש ואומר דבר נפלא, מה השבח הגדול שיש כאן? הדברים שהוא אומר, מביא אותם בשם רוקח. הגמרא במסכת מגילה, בדף למד א' עמוד ב', אומרת הגמרא, אמר אברום הובינו לפני הקדוש ברוך הוא ריבונו של עולם, תראה מה קרה לדור המבול, תראה מה קרה לדור הפלגה, שמה חס וחלילה, הבנים שלי יחטאו, תעשה להם בדיוק כמו שעשית לדור המבול ולדור הפלגה, ויעלמו מן העולם. אמר לו הקדוש ברוך הוא, כבר תיקנתי להם סדר קורבנות, שנאמר, חל יהיה גלה משולשת, איל משולש, עד משולשת ותור וגוזל. התקנתי לעם ישראל את פרשת הקורבנות, אם חס וחלילה יחטאו, יביאו קורבנות ויתכפר להם על האבונות שלהם. כך אומרת הגמרא במסכת מגילה דף למד א' עמוד ב'. אמר לו אברום אבינו תנח, בזמן שבית המקדש קיים, אבל מה יקרה כאשר יהיה חורבן בית המקדש ולא יהיה בית המקדש? אז מה תעשה להם כמו דור הפלגה ודור המבול? אומר הקדוש ברוך הוא, אל תדאג, כבר תיקנתי להם סדר תפילה ונשלמה פרים שפתנו, יגידו את סדר הקורבנות, כמו שהגמרא אומרת, כל העוסק בתורת עולה כאילו הקריב עולה, כל העוסק בתורת חטאת כאילו הקריב חטאת, יגידו את סדר הקורבנות. מי שאומר כל יום את סדר הקורבנות בתחילת התפילה, גומר את סדר החטאת, ירטון מפניך כאילו הקרבתי חטאת, ירטון מפניך כאילו הקרבתי עולה. בשבת אתה לא אומר את זה, בשבת לא אומרים את הנוסח הזה, למה? כי בשבת אתה לא יכול להביא את הקורבנות הפרטיים האלה, ולכן האמירה של סדר הקורבנות כמוהם כהבאת קורבנות בעצמה. אם ככה בסייעתא דשמיא רבותיי, נוכל להבין דבר נפלא ביותר. אומר לנו, אומר הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו, אם יגידו את סדר הקורבנות, מעלה מה כתוב כאילו אמרו, כאילו עשו את הקורבנות בעצמה. רבותיי, היום אין לנו אכילה מדאורייתא, אין אכילה מדאורייתא. זכינו ברוך השם לפני פחות משבועיים, בליל שבת קודש לפני שבועיים, זכינו לאכול אכילה מדאורייתא, אכילה של מצה בליל הסדר, בערב תאכלו מצות, זה אכילה יחידה בשנה לכל הדעות שהיא אכילה מדאורייתא. לומדים מזה גם אכילה של כזית ראשונה בחג הסוכות, לומדים מזה גם כן לחלק מהפרשים שאכילת כזית ראשונה בליל חג הסוכות, בליל א' בחג הסוכות, גם היא מדאורייתא. מה שלכולם המדאורייתא זה אכילה של מצות. אכלנו בליל הסדר גם מרור, שתינו ארבע כוסות, אלה מצוות מדרבנן. בזמן שבית המקדש היה קיים, כל אכילת קורבנות הייתה מצווה מדאורייתא. כשאדם מביא קורבנות לבית המקדש לכפר על עוונותיו, אומרת הגמרא, כהנים אוכלים ובעלים מתכפרים. הכהן אוכל והבעלים מתכפרים. אלה דברי הגמרא. בזמן בית המקדש אכילת הקורבנות היה מכפר עוונותיהם של ישראל, היה מביא שלמים, אוכל את השלמים, מקיים מצווה. אומר הרוקח, שינייך כעדר הרחלים. כמה כבשים מקריבים מדי שבוע בבית המקדש? יש לנו תמיד של שחר ותמיד של בן ארבעים, אז כמה ביום? שניים. שבעת ימי השבוע, כמה זה ביחד? 14. אבל אומרת התורה בפרשת פנחס, שביום השבת מוסיפים עוד שני כבשים, אומרת התורה, וביום השבת שני כבשים תמימים. אם ככה אומר הרוקח, כמה כבשים אתה מקריב בקורבן תמיד? אחד בבוקר ואחד בערב כפול שבעה ימים, כמה זה? 14. תוסיף שני קורבנות של כבשים בשבת ביחד? 16. כמה שיניים יש בתוך הפה של הבן אדם? 32. עד 16 שיניים עליונות נועדו כנגד הכבשים שמקריבים בבית המקדש. אומר שלמה המלך, שינייך כעדר הרחלים, ככמות הכבשים שמביאים בכל שבת, כנגד בכל שבוע, 16 כבשים,
שינייך העליונות, יש לך 16 שיניים, זה ה-16 שיניים האלה מכוונות כנגד הכבשים שמקריבים בכל שבוע. נו, מה זה עכשיו שינייך כעדר הקצובות? אומר הרוקח, כמה עליות יש במהלך השבוע לתורה? ביום שני עולים 3 קרואים, ביום חמישי עוד 3 קרואים, בשבת בבוקר כמה? 7 קרואים, וככה יש לך במנחה עוד 3, אז יש לך בשני וחמישי 6, בשבת בבוקר 7, ובמנחה 3, בסך הכל 16. אומר הרוקח, שינייך כעדר הקצובות, ה-16 השיניים התחתונות מכוונות כנגד מה? כנגד הקצבה שקצבו לנו חז"ל בעלייה לתורה, 16 קרואים בשבוע. אז זה שלמה המלך משבח את כנסת ישראל, שינייך כעדר הקצובות ושינייך כעדר הרחלים. אלה שני הדברים שמשבחים אותנו. נו, אז אחד שאל אותי מקודם בשיעור, אבל יש מקומות שנותנים יותר עליות. יש מקומות שכל 3 פסוקים, אמרת, זה שיניים תותבות. אנחנו, השיניים שלנו, אין לנו אלא 16. למרות שבמדרש תלפיות, כך אמרו לי, לא ראיתי בפנים, במדרש תלפיות כתוב שלגויים אין 32 שיניים. כמה יש לגויים? 31. מאיפה אתה יודע? מי? אבל איפה זה כתוב? מאיפה לקחת את זה? כנראה שצומחת לו שן. לא יודע. בכל אופן, כתוב שמה שלמי שלגוי אין רק 31 שיניים. אני לא מצאתי מקור, מי שאמר לי מדרש תלפיות, רק זה היה פשוט לפני כמה דקות שגמרתי שיעור ברמת גן, שם אמרו לי שבמדרש תלפיות כתוב שיש 31 שיניים, צריך לבדוק את זה. אז אחד מיד צלצל לאח שלו רופא שיניים, ואמר לו, אם לגויים יש 31. הוא אומר, לא, הוא מתאפר בפיליפינים, יש להם 32. אני לא יודע. אני רק אומר לכם, זה אונליין, כבר מבררים כמה שיניים. אחד אמר שזה מה שכתוב בפסוקי דה זמרה. כתוב בפסוקי דה זמרה, אנחנו אומרים, לא עשה חן לכל גוי, ומשפטים בל ידעום, הללויה. לא עשה חן לכל גוי, ומשפטים בל. כמה זה בל בגימטריה? 32. לא עשה כן לכל גוי, לא כולם יש להם 32. משפטים בל, 32 שיניים, בל ידעו מה, גויים לא יודעים מזה, להם יש רק 31. מכאן יש רמז, שלגויים יש רק 31 שיניים. לא עשה כן לכל גוי, לא עשה כן לכל גוי, אתה אומר שם יש למד א', נו, טוב, בוא. טוב, אז יש לך 31, טוב. טוב, בקיצור, אז אני לא יודע מה המקור של הרמז הזה, לא יודע אם זה מדרש תלפיות, בכל אופן ככה אחד אמר לי. בכל אופן, 32 השיניים שבתוך פיו של אדם, אומר לנו הרוקח, 16 שיניים עליונות כנגד קורבנות, 12 שיניים תחתונות, הם כנגד כעדר הקצובות, הקצובות הכוונה לקצבה שיש לנו לעולים לתורה. אם אלה פני הדברים, רבותיי, יוצא, שהפה של האדם לעמל פה, כל העמל של הפה מה הוא? עמל תורה ועמל תפילה. זה עמל פה, זה מה שיש לנו. אם עמל תורה ועמל תפילה, זה אדם לעמל יולד, ממילא נוכל להבין שהפה של האדם, שבא המלאך ונותן לו סתירה על הפה, ואומר לו, תשמע, התפקיד שלך הוא בהפלאה ובכוח הדיבור שיש לך, לרוח ממללה, זה הכוח של הדיבור שיש לך. הרוח ממללה הזה יש לו שני תפקידים. בזמן שבית המקדש היה קיים, הוא נועד לאכילת קורבנות, שזה מצווה בפני עצמה. זה שינייך כעדר הרחלים. אבל חוץ מזה, בזמן שבית המקדש תפילה לא הייתה, היו מביאים קורבנות. מה היה? התורה היה. אז עלייה לתורה זה ה-16 של שינייך כעדר הקצובות. אבל היום, כאשר אין לנו בכלל בית המקדש, אז מה יש לנו? ונשלמה פרים שפתנו. מה נשאר לנו? רק להתפלל וללמוד. אז כל השיניים, 32 שיניים שנמצאים בתוך הפה, למה הם נמצאים? נמצאים לדבר אחד, לתורה ולתפילה. יוצא שהפה של האדם יש לו תפקיד אחד. מה התפקיד? אך ורק לעסוק בדברי תורה. אם אלה הדברים נוכל להבין דבר נפלא. הפה של האדם נוסד לתפילה ולתורה. אומר הנביא, אמר הקדוש ברוך הוא, עם זו יצרתי לי, בשביל מה? תהילתי יספרו. התפקיד של האדם לספר תהילות השם.
זה התפקיד שהאדם נברא. בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. בשביל מה בראשית? בשביל ישראל שנקראו ראשית, ובשביל התורה שנקראה ראשית. התפקיד של עם ישראל הוא ללמוד תורה ולעסוק. אדם לעמל יולד, מה התפקיד שלו? לעמול בתורה. אם האדם עומל בתורה, אדם מתפלל ומקיים בדיוק את התפקיד של הפה. אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, נוכל לומר דבר נפלא. החיים של האדם זה הדיבור שלו. והאדם אומר את התורה, אדם ברגע שהוא נולד, התפקיד של האדם לדבר. וזה מה שנאמר בפסוק עצמו, אומר את התורה, ויאדם לנפש חיה, מה זה נפש חיה? רוח ממללה. פירוש הדבר, שנפש חיה, האדם חי, הוא אדם שמדבר דברי תורה. רבותיי, אלה הדברים. מצורה, אומרת הגמרא במסכת נדרים, חשוב כמת. למה מצורה חשוב כמת? הגמרא במסכת נדרים מונה אותו. אחד מארבעה חשובים כמת. רבותיי, טהרת המצורע, דוגמתו כטהרת המת. כמו שמזים על המצורע מן המים, מזים עליו באמצעות עץ ארץ ואזוב ושנית תולעת. אותו דבר, מזים גם על המטהר מטומאת מת. יש קווים מקבילים בין טומאת מת לטומאת צרעת. איפה אנחנו מוצאים את זה? משה רבינו כשהוא מתחנן על מרים, מה הוא אומר לקדוש ברוך הוא? אל נא תהי כמת אשר בצאתו מרחם אמו ויאכל חצי בשרו. אומר רש"י שהמצורע חשוב כמת. הוא חשוב כמת. למה הוא חשוב כמת? כי הדיבור שניתן לאדם בפה נועד בשביל לחיות. מה זה חיים? חיים זה תורה וחיים זה תפילה, כי הם חיינו ואורך ימינו. זה החיים, בשביל זה ניתן הפה. אדם שלוקח את הפה שלו ומשתמש בפה, מה? לדיבורים אסורים. מה הוא עושה עם הפה הזה? הוא מת וממית את עצמו. אומרת הגמרא במסכת ערכין דף תתוו, אומרת הגמרא, מוות וחיים ביד הלשון. שואלת הגמרא, מה עניין יד אצל לשון? מוות וחיים בלשון, מה זה ביד הלשון? וכי הלשון יש לה יד? שואלת הגמרא. אומרת הגמרא, מה יד ממיתה אף לשון ממיתה? יד, אתה מבין שיכולה להרוג, יכולה לקחת חרב ולדקור, יד יכולה לקחת פטיש ולהקות למישהו על הראש, יד יכולה לקחת רובה ולראות, גם הלשון יכולה לעשות אותו דבר. זה הרבה יותר כואב ממכת יד. אדם יכול לקחת לשון שלו ולדקור את השני כבמקורות חרב, אומרת הגמרא. הוא יכול להרוג מישהו, כמו שאומרת הגמרא. ההריגה הזאת באה כשהגוף שלו, הפנים שלו מחבירות, אומרת הגמרא. אז על סומקה ועתי חברה, הוא הורג בני אדם באמצעות הלשון. והגמרא אומרת שאדם שמספר לשון הרע, הורג שלושה. את המספר הזה שסיפרו עליו, המספר וזה ששמע את הלשון הרע. יוצא שהלשון הרע הוא מוות, זה לשון הרע. אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, נוכל להבין, כשהתורה פותחת את יסוד לידתו של האדם, בחרה התורה לפתוח את פרשת מצורע דווקא בענייני לידה. זאת, מה זה תורת היולדת? אישה כי תזריע וילדה זכר. למה פותחים בתורת היולדת? כי האדם נברא בשביל מה? לדבר דברי תורה. אתה רוצה לראות מה קורה לבן אדם שהמלאך בא נתן לו מכה והכניס אותה נשמה ואמר לו תדבר דברי תורה, ובמקום זה מה הוא עשה? הלך ודיבר דברים של חולין, הלך ודיבר דברים אסורים, נהיה מצורע. נהיה מצורע, אתה יודע מה הדין שלו? מצורע הוא מת. זה מה שאומר משה רבינו לצרעת של מרים. אל נא תהי כמת. אומרה שהיא שם מצורע חשוב כמת. אם אלה הדברים, רבותיי, בסייעתא דשמיא, בוא נלמד קטע במדרש. המדרש הזה כל כך מוכר, מובא במדרש פרשת, ויקרא רבה פרשת את זין, מופיע בתנחומה בצורה אחת, ברבה בצורה שונה, בשמעוני בצורה שלישית, והמהר"ל מביא צורה רביעית לגמרי, שלא נמצאת במדרשים לפנינו. אבל הרעיון הוא בכל המדרשים אותו דבר. מעשה ברוכל אחד, אומר המדרש, שהיה עובר ממקום למקום, והיה אומר, מן באי למזבן סמא דחיי. מי רוצה לקנות סם חיים? סם חיים. נו, כולם שומעים, רבותיי, אני מוכר סם חיים, סם חיים. מי רוצה סם חיים? כולם יבואו לקנות סם חיים? מי לא רוצה סם חיים? שמע את זה הבת של רבי ינאי. אמרה לאבא של האבא,
יש כאן בן אדם מוכר סם חיים, תקראי לו. עלה אותו רוכל לבית של רבי ינאי, אמר לו, הרי נא את הסם חיים, תביא את הכדורים. חשב נותן לו צנטרום, צנחום, כי לגוף אין חלקי חילוף. חשב אולי נותן לו מזה, הוא מסתכל, הוא מוציא לו תהילים, פותח תהילים, מזמור למדלת, מתחיל להקריא לו, עד שמגיע לפסוק, מי האיש החפץ חיים, אוהב ימים לראות טוב, נצור לשונך מרע, ושפתיך מדבר מרמה. הלך רבי ינאי, האכילהו, והשקהו, ונתן לו 6 סלעים, זה השכר שהוא נתן לו. אמרה לו ביתו, ניגשה אליו הבת שלו, ואמרה לרבי ינאי, אבא, לא היית יודע פסוק זה? חשבתי הוא מוכר כדורים, חשבתי קפסולות, תהילים? אתה אומר כל יום תהילים. מה חדש לך הפסוק? אמר להן, אני יודע את הפסוק, אבל בא זה וביררו. הוא הסביר לי את הפסוק. אני אומר את הפסוק, הוא הסביר לי. רבותיי, מה הוא עשה כאן? מה עשה אותו רוכל? כתוב, מי האיש החפץ חיים, אוהב ימין לראות טוב, נצור לשונך מרע, אתה מכיר את הפסוק. אז מה יש לך עוד להסביר מעבר למה שכתוב? רבותיי, כמובן, שמשל נראה אחרת לגמרי. כשאתה מסביר לב דבר, משהו במשל, זה נקלט אחרת. רבותיי, אני רוצה לשאול שאלה. אותו מוכר, שכותב כאן הכלי יקר בפרשה שלנו, שהוא עצמו קיבל על עצמו תיקון, על מה הוא קיבל על עצמו תיקון? על זה שהוא היה מדבר לשון הרע. אומרת הגמרא, מעשה ברוכל אחד שעבר ממקום למקום, ואמר, מן באי למזבן סמא דחיי. שואל, מה זה רוכל אחד? מה האיסור של לשון הרע? אומר הכלי יקר. לא תלך, רכיל בעמך, איך אומר לשון הרע? עובר מאחד לשמי, שמעת עם דוד, מעמד עם שלמה, זה הרכיל, מה הוא עושה? אמר אותו רכיל, תשמע, אני צריך לתקן את עצמי. צריך לתקן, מה אני אעשה? אני אעבור ממקום למקום, ואני אגיד לאנשים לא לדבר לשון הרע. אז אם אני אגיד, רבותיי, יש לי דרשה על לשון הרע. כולם ישאירו אותו שם לבד, ויגיד לו, אדוני, דבר פה על המדרגות עד מחר בבוקר. מי ישמע אותך? אבל אם עובר מקום למקום, רבותיי, יש לי סם חיים. מי רוצה סם חיים? כמה אתה רוצה, כמה קפסולות, אומר, בוא איתי לצד, זה לא מוכרים שכולם רואים. בצד, פותח לו את התהילים, אומר לו, מי האיש החפץ חיים? נצור לשונך מרע. חשבתי קפסולות, תהילים אתה מוכר לי. רבותיי, אני רוצה לשאול אתכם, הרוכל הזה לא מכיר פסוקים אחרים? זה הפסוק היחיד שהוא מכיר? זה גם לא בנביאים. זה גם לא בתוירו. איפה זה מופיע? בכסובים. רבותיי, אומרת הגמרא, יש לך 2 מצוות, קלה שבקלות וחמורה שבחמורות, ובשניהם אומרת התורה, וארכת הימים, אומרת התורה, אדם שמכבד את אבא שלו, מה כתוב בתורה? למען יאריכון ימיך. אדם שעושה שילוח הכהן, אומרת התורה, זוכה לאריכות ימים. למה אתה צריך להביא לי פסוק מהכתובים? מן באי למזבן סמא דחיי, כן, מה אתה מוכר? היה אותו רוכל צריך להוציא פתק ולהגיד לרב ינאי, אתה יודע מה? תכבד את ההורים שלך למען יאריכון ימיך, זה סמא דחיי. למה הוא צריך להביא לו פסוק מהכסובים? תביא לו פסוק מהתורה. מהתורה תביא פסוק של כיבוד אב ואם ושילוח הכהן. אמר רבי ינאי, בא זה ובירר לי את הפסוק. מה בירר לו את הפסוק אותו רוכל? הרוכל הזה בירר את הפסוק באופן נפלא, רבותיי. אמר הרוכל, כך מבאר המהר"ל, אמר הרוכל, אריכות ימים זה כיבוד אב ואם, אריכות ימים זה שילוח הכהן. אני לא מוכר אריכות ימים. שם נאמר וארכת ימים. גם דוד המלך לא מבטיח אריכות ימים. מה הוא אומר? מי האיש החפץ חיים אוהב ימים לראות טוב, נצור לשונך מרע. הוא אומר לנו דוד המלך, שמירת הלשון זה לא אריכות ימים. שמירת הלשון זה הבלון חמצן בעצמו. יש דבר שהוא אריכות ימים, יש לך חיים, אתה רוצה ארוך, במקום 90 שנה, אתה רוצה 110. זה בסדר גמור. אומר לאותו רוכל, אמר לרב ינאי, אתה רוצה סמא דחיי, אני לא מוכר אריכות ימים. אני מוכר סם של חיים עכשיו, אני מוכר בלוני חמצן לאנשים. מה זה בלוני חמצן? שמירת הלשון זה חיים בעצמם, זה לא אריכות ימים.
אריכות ימים יש לך בכיבוד אב ואם, אריכות ימים יש בשילוח הכהן, אריכות ימים בשינוי השם, אריכות ימים יש בצדקה, יש הרבה מצוות. אני מוכר בלוני חמצן לעכשיו, למה? כי אדם שמדבר לשון הרע קורט לעצמו את ענף החיים. אומר משה רבינו, אל נא תהי כמת. מה אומר רש"י במקום? שהמצורע חשוב כמת. מצורע הוא מת. אומר אותו רוכל לרב ינאי, אתה רוצה חיים? לא אריכות ימים, חיים. תשמור על הפה, אתה חי. למה? כי האדם נברא למה? לנפש חיה, לרוח ממללה. התפקיד של האדם הוא לחיות, החיים באים באמצעות הלשון. אם ככה נוכל להבין, מוות וחיים ביד הלשון. לא כתוב מוות ואריכות ימים. מוות וחיים ביד הלשון. הלשון זה חיים ומוות. זה מה שמונח בלשון. שואלת הגמרא, מה עניין יד אצל לשון? מה זה ביד הלשון? מוות וחיים בלשון. מה היד הורגת? אף הלשון הורגת. זה פירוש הדבר. בא הרוכל ובירר לי את זה. על זה אני נותן לו לאכול, על זה אני נותן לו את הכסף. הוא לימד אותי, אני חשבתי שכל הזמן מדברים על אריכות ימים. בא זה ובירר לי שלא מדובר על אריכות ימים, מדובר על החיים בכבודם ובעצמם. אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, בוא נלך עוד שלב אחד. בשעה שהמתאהר, המצורע נטהר מצרעתו, סגרו אותו מחוץ למחנה. מה הוא עושה? אומרת התורה בתחילת פרשת מצורע, ולקח למתאהר שתי ציפורים חיות טהורות. הוא שוחט את הציפור האחת אל כלי, אל מים חיים, ואחרי זה לוקח את הציפור השחוטה, החיה, מטביל אותה בדם ציפור השחוטה, ושולח אותה על פני השדה. רבותיי, זה השלב הראשון של הטהרה. האמת היא שהייתי רוצה להקדיש שיעור שלם על הטהרה של המצורע. אין אבון אחד בכל התורה כולה שעובר אותו אדם שדיבר לשון הרע, אין שום חטא כזה. חוץ מזה ששמים אותו מחוץ למחנה, בדד ישב, אסור לו לדבר עם אף אחד. הוא צריך לקרוא לכולם, הצילו, תתפללו עליי, שלמה בן צרה, קיבלתי צרת. אסור לו ללמוד, אסור לו להתפלל, אבל לכל דבר ועניין. קודם כל הוא לא רוצה לשמוע אותו בכלל. מחתימים את הקורבן שלו בחותמת, חותמת תמה של מצורע מחתימים אותו. ארבע חותמות יש בבית המקדש. מה הוא מביא לטהרתו? אחרי שהוא כבר ניתר אחרי השמונה ימים. הוא צריך להביא כבש לאשם, כבש לעולה, כבשה לחטאת, לוקחים את הדם, שמים לו על האוזניים, על הרגליים, על הידיים. איזה תהליכים הוא עובר על השון הרע הזה. חוזר הביתה קירח כרוח אפס, לא נשארת לו שערה אחת. רק במקומות נסתרים. גבות, ראש, זקן, כלום, זירו, אפס, נראה כמו אבטיח בתחילת עונה. לגמרי, כלום אין לו בראש, כלום. חוזר הבן אדם הביתה, ככה הוא חוזר. מתיישב על המקום שאומרים, מה זה דוביד? היה לו זקן עד פה. מה קרה? נפל הזקן. אומר הבן אדם, תראה מה הוא עובר. הלשון הרע, תראה. והרמב״ם כותב, אותו פלא בישראל. מתי אותו פלא לשון הרע? רבותיי, אין לנו מושג מה זה מצורע, אין לנו מושג מה זה טהרת מצורע. אבל אנחנו רוצים להוציא דבר אחד. המצורע בתחילת דרכו, כשבא הכהן ואומר לו, אתה בסדר, הצרעת נעלמה, הבנת את המסר, תחילת הטהרה שלו, מה השלב הראשון שהוא עושה? שתי ציפורים. מה עושים הציפורים? אחת שוחטים את הדם של הסמים על המים החיים, לוקחים את הציפור השנייה, מטבילים אותה, זורקים על פני השדה. שלפני כמה שנים נתנו פה שיעור ששני הציפורים דומים לסעיר, שני הסעירים, אחד להשם ואחד לעזאזל. היה שיעור שלם שדיברנו על זה, אין טעם לחזור על הדברים. באים המפרשים ושואלים למה לכפרת מצורע נבחרו ציפורים. אומרת הגמרא במסכת ערכין, הוא עשה מעשה פטפוטי ציפורים, הוא עשה פטפוטי קול, יביא ציפורים לכפרה. הוא מה עושה? ציף ציף ציף, ציפורים. הוא עושה ציף ציף ציף, יביא ציף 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 לכפרה. כך אומרת הגמרא. שואל הרב גנצרי בספר שלו הפריון, אז למה לוקחים ציפור אחת ושוחטים ואת השנייה משחררים? אם אתה אומר, אתה עשית מעשה פטית, יבוא פטית ויחפר עליך, תיקח ציפור, תשחוט אותה. למה צריכים לקחת אחד ולשחרר אותה? שואל הרב גנצפריד, שאלה של המרשו גם כן. מה התשובה?
אומר הרב גנץ פריד דבר נפלא. הגמרא במסכת חולין בדף פ"ט אומרת על הפסוק האומנם אלם צדק תדברון, אומרת הגמרא, מה אומנותו של האדם בעולם הזה? ישים עצמו כאילם. אם אתה אילם, זה אומנות, רבותיי. למה? סייג לחוכמה, שתיקה. אם אתה לא מדבר, כולם רואים, שמע, הוא חכם הבחור. לא מדבר. אף אחד לא בוחן אם אתה מדבר, אתה מדבר שטויות או לא. סייג לחוכמה, שתיקה. אם אתה שותק, שמע, הוא חכם. אף אחד לא שמע את השטויות שאתה מוציא, לכן אתה חכם מלכתחילה. חכם! ידום אדם, מה אומנותו בעולם הזה? ישים עצמו כאילם. מה הפסוק? האומנם אלם צדק תדברו? שואלת הגמרא, ככה? יכול אב לדברי תורה? תורה, ידום אדם, גם דברי תורה אני שותק. שותק! תלמוד לומר, צדק תדברו. אתה מגיע לדברי תורה, תדבר. אומר הרב גנץ פריד, אתה יודע למה לוקחים ציפור אחת ושוחטים ואחת משחררים? יאמר האדם קיבל צרעת, חוזר הביתה כולו נראה כמו אבטיח. בלי שום שערה על הראש, מביא קורבנות, אומר, אתה יודע מה? גמרנו עם זה, אני סוגר הפה, לא מדבר עם אף אחד. גמרנו. כל מי שבא, לא מדבר שום דבר. לא מדבר. היה פעם בכלם, היה נהגו תענית דיבור באלול, אף אחד לא דיבר. אז איך היום אומרים שלום? הום! ככה עושים שלום. אחד נכנס לבית מדרש, אז אחד שואל את השני, נו, מגמגם. אומר בן אדם, אתה יודע מה? אני יותר לא מדבר בכלל, לא מדבר, סוגר הפה. אומרת הגמרא, לא, צדק תדברון. אתה מגיע לדברי תורה, שם תדבר, שלא תסגור את הפה. אומר הרב גנץ פריד לכן, ציפור אחת של צפצוף שוחטים, אומרים, זה תשתוק. דיבורים אסורים תשתוק, אבל דיבורים של תורה צדק, תמשיך לדבר. אומר המערשה במסכת ערכין, לכן לוקחים שתי ציפורים, אחת שוחטים ואחת משחררים, זהו שנאמר מוות וחיים ביד הלשון. לוקחים שני ציפורים, אחת מאפיינת את המוות ואחת מאפיינת את החיים, והצפצופים זה ביד הלשון. עד כאן דברי המערשה במסכת ערכין. ישנו ספר נפלא, הספר הזה נקרא טיפה מן הים. טיפה מן הים זה ספר שכתב אותו, נלקח מתורתו של הגאון רב מיכל זילבר. יש לו ספר שנקרא בים דרך, זה שם הספר שלו. ספר הזה מערכות נפלאות על התורה ועל הנביאים, אבל בשביל זה צריכים להתרכז כל מאמר, 15 עמודים, 10 עמודים, דברים שתוכנים אותם. נו, בני אדם היום בדור שלנו אין להם מצבים לקרוא 15 עמודים, היום זה דור של סיפורים וקומיקס. כל וורד צריך להיות עם ציור וגם נקודות גם, אנשים כבר לא קוראים רק עם נקודות. דור חדש נהיה לנו. אז מהתורה שלו הוציאו כל מיני דברים יפים, וקוראים לזה טיפה מן הים. טיפה מן הים, מתוך הים הגדול שלו, של ים דרך, טיפה מן הים. בספר הזה, טיפה מן הים, הוא כותב דבר נפלא. הוא שואל שאלה, למה טהרת המצורע מחולקת לשני שלבים? אדם שעשה עבירה, מביא את הקורבן, קבל את המלכות, נגמר הסיפור. במצורע יש שתי שלבים. שולחים אותו מחוץ למחנה. עד יושב שם, בא הכהן, מסתכל, אומר, זה בסדר. מסתכל, זה לא בסדר, תשאר עוד שבוע. אחרי זה מסתכל, זה בסדר. בבקשה, שתי ציפורים, עץ ארץ ועזוב ושנית עולד. אחרי 8 ימים, מתחיל הקורבנות. הוא אומר, למה לא הכל תעשה במוקל? נהיה טהור? חכה, נהיה טהור, תביא הכל ביחד. אומר הספר ים מן הדי ים, הטיפה מן הים. זה בא לומר לך שבכל עבירה צריך לבדוק מה השורש של העבירה. מה השורש של העבירה? השורש של העבירה של לשון הרע זה פטפוטי דברים באלמה. זה שורש העבירה. מה המקור לזה? זה רמב״ם. הרמב״ם בקטע האחרון בהלכות טומאת צרעת, כותב הרמב״ם, אתה יודע איך מתחיל לשון הרע? אומר הרמב״ם, וזה דרך ישיבת הלצים, הרשעים, בתחילה מדברים דברי הווי. שניים נפגשים, איך מתחיל לשון הרע? מוישה, מה חדש? אתה הולך פה רחוב קלישר, אתה פוגש מישהו, יעקב, מה חדש? זה שאלה, נכון? מה שלומך?
אתה חייב להגיד לו, אם אתה אומר לו הכל בסדר, הולך הלאה, מחר הוא לא ישאל אותך מה שלומך. הוא לא מתעניין בשלומך, מה, כמה יש לך סוכר, כמה יש לך קולסטרול. זה לא בדיוק מעניין אותו, הוא גם לא עובד במכבי. מה זה, מה, הוא שואל אותך מה שלומך, אומר, יש משהו לאכול היום? יש מה שנקרא, יש נייס, יש חדשות. אם תגיד לו הכל בסדר, מחר הוא לא שואל אותך מה שלומך, הוא בריא ברוך השם. הוא צריך לספק לו איסי חדוש או איסי. מה תגיד לו? הוא ברוך השם, הכל בסדר, שמע, אני עסוק מעל הראש, ליבוביץ' בורקוביץ' דפק אותי. מה קרה? מה זה? הבאת לי צ'קים, יש חדשות? ברוך השם, יש חדשות. הוא בא לבית הכנסת. שמעת מה עשה ברקוביץ' לצפצ'וביץ' לקח את מושקוביץ' לצ'קים? מה אתה אומר? רק לא הוא עשה. גם את דוידוביץ' הוא הכניס בשלולית. ממה זה מתחיל? מדברי הווי. אז אם מתחילים דברי הווי, אומר הרמב"ם, אתה יודע מה המשך של דברי הווי? אתה בא ואתה אומר, אומר, מושקוביץ עשה. מה אתה מדבר? מושקוביץ לא זז צד אחד בלי לשאול את הרב כהן. הרב כהן זה גם כן רב הרב הזה. השלב הבא, אומר הרמב"ם, אחרי שאתה מדד דברי הווי, אתה מדברים לבר לשון הרע, הוא אומר לך, כל מעשה שהוא עושה, את מי הוא שואל? את הרב. זה גם כן הרב הזה. מי זה הרב הזה? מה אתה מדבר? הרב הזה הוא חבר מועצת. זה גם כן מועצת, המועצת הזאת. זה גם כן מועצת רבנים. כולם לומדים תורה. תורה זה גם כן תורה מה שהם לומדים. מה שווה התורה שלהם? רבותיי, כל ההצגה, הדברים האלה ברמב״ם, בלי ההצגה, רמב״ם מילה מילה. וזה דרך ישיבת הליצים הרשעים. בתחילה מתחילים בדברי הווי. ומתוך כך באים לספר בגנות הצדיקים. איך ממה שלומך מתחיל לדבר על צדיקים? איך מגיע? מה קרה? מה אתה מדבר על צדיקים? מה יש לך איתו? לא, אמרת שדוידוביץ' עשה. מי הרב של דוידוביץ'? הוא גבאי בבת הכנסת ההוא, אז הרב מגבה אותו. אם הרב מגבה אותו, אז הוא כמו הרב כמוהו בדיוק אותו דבר. מה השלב הבא? ואחר מכן, מתוך הרגל מתחיל לדבר בנביאים, שנאמר והיו מלווים במלאכי אלוקים. ומתוך כך באים לדבר באלוקים וכופרים בעיקר. זהו מה שנאמר, שתו בשמיים פיהם ולשונם תהלך בארץ. מי גרם להם לשים בשמיים פיהם? לשונם שהלכה תחילה בארץ. ממה נשמע? מה שלומך? מה חדש? מתחילים לדבר נגד הקדוש ברוך הוא. אז ממה זה מתחיל? מדברי הווי. אומר הספר ים דרך, מפטפוטים של ציפורים, מזה מתחיל כל הלשון הרע. סתם, מה עושה ציפור? ציף, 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 ציף. אם היא לא תעשה ציף, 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 מי צריך אותה? מה אתה שם בחנות דגים, בחנות של בעלי חיים? מה אתה שם? ציף, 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 מה שעושה רעש. אם הוא לא עושה רעש, אתה לא קונה אותו. מה אתה צריך? אתה צריך זמיר, שעושה קולות, לא? מה אתה קונה? ציפור, גימטריה לשון, אז צריך שאותו דבר ישיר לך. רבותיי, אומר הספר ים דרך, אתה רוצה לדעת מה זה דברי הווי? הסיפור שאנחנו נמצאים עכשיו בתלמידי רבי עקיבא. התחלנו בשיעור בתלמידי רבי עקיבא, מתו בין פסח לעצרת. כמה תלמידים נשארו? חמישה. מי הם החמישה? הזכרנו אותם. בין התלמידים יש שם רבי יהודה, יש שם רבי יוסי, ויש שם רבי שמעון בר יוחאי. אומרת הגמורה במסכת שבת דף למד ג' עמוד ב' באותו דף גמרא, שהגמרא אומרת שמיטת האסכרה על מה מקבלים? על לשון הרע. מה עשה? אומרת הגמרא, שלושה תנאים ישבו בבית המדרש ודיברו. אמר רבי יהודה, הרומיים האלה משהו מיוחד. מה הם עושים? אמר, הם עושים שווקים, תקנו קשרים, עשו מחצאות. למה הוא אמר את זה? עוד שאלה. באמת כולנו יודעים שהרומאים באים בטענה. תפתחו גמרא במסכת עבודה זרה, אומרת הגמרא שלעתיד לבוא באים הרומאים ואומרים, מגיע לנו שכר, עשינו קשרים, עשינו שווקים, עשינו... זה רבי יהודה. רבי יוסי שתק. אמר רבי שמעון בר יוחאי, כל מה שהם עשו, לצורך עצמם עשו. את זה הם עשו לתענוגות שלהם, את זה הם עשו בשביל כסף, שום דבר לא עשו בשביל עם ישראל. יש כאלה שגורשים את זה בשאלה. אחד אמר, תקנו שווקים? תקנו מחצאות? האם מה הפירוש דבר?
האם אנחנו צריכים להכיר להם טובה על זה שהם בנו קשרים או בנו מחצאות? רבי יוסי שתק. שתק מדי שתיק, שמע מינה, שהוא מודה. אמר רבי שמעון בר יוחאי, חס וחלילה, אסור להכיר להם טובה על שום דבר. למה? כל מה שהם עושים לצורך עצמם, מה תכיר להם טובה? היה שם בבית המדרש יהודי, יש מחלוקת אם הוא היה רב חשוב או לא היה רב חשוב. אם קוראים לו רבי יהודה בן גרים, או שקוראים לו יהודה בן גרים. מחלוקת. השאלה אם מוכרים אחרי זה בסוף הסוגיה, אם אומרים נתן בו עינה ונעשה גל של עצמות, אז קוראים לו יהודה בן גרים. אם קוראים לו רבי יהודה בן גרים, אז אומרים נח נפשי. תוספות שם. אבותיי, אומרת הגמרא, היה שם יהודי בשם רבי יהודה בן גרים. אומרת הגמרא, הלך רבי יהודה בן גרים ואמר את זה למלכות. נשמע הדבר למלכות, אומרת הגמרא. אמרו, יהודה שאילה, יתעלה. הפכו אותו לראש המדברים בכל מקום. יוסי ששתק, לאיפה הוא הולך? לציפורי. שמעון בר יוחאי שגינה, לאיפה הוא הולך? למוות. מה עשה? הלך ברח לתוך המערה, יושב שם 12 שנה. אומר רשי במקום, רבי יהודה בן גרים הלך להגיד את זה ברומא? רבי יהודה בן גרים הלך להגיד לרומאים, שמעו, הייתי בבית המדרש ושמעתי שיחה של שלושה תנאים, הם דיברו, אחד שיבח את הרומאים, אחד אמר, מה פתאום? אין לבן אדם מה לעשות, רק ללכת למלכות רומא לדבר? אין לך מה לעשות? אומר רשי, חס וחלילה. מה היה? הוא הגיע הביתה. מה נשמע יהודה? שאלה אותו אמא שלו. וואי, וואי, למדתי ברוך השם. מה עניין? בסוף השיעור, בסוף למדנו לפני שיצאנו, הייתי עד לשיחה תלמיד החכמים. היה שם שלושה תלמיד החכמים והתווכחו. האם הרומאים עושים צריכים להודות להם או לא צריכים להודות להם? רבי יהודה אמר, צריכים להודות להם, עשו קשרים. רבי יוסי שתק. רבי שמעון בר יוחאי, מה פתאום? אחרי זה הוא פוגש את החברים שלו. היום הייתי בית מדרש, איזה סיפור. קווי הנייס, חדשות, חדשות טריות. מה החדשות? שלושה גדולי תורה דיברו על רומא. מבזק להלן המבזק הדחוף. מה קרה? דיברו. שלושה תנאים דיברו, מה זה העסק שלך? מה אתה דוחף את האף שלך למה שהם דיברו? אבל יהודה בן גרים רוצה להרגיש, אני בנייס, אני בחדשות. אני מן דאומר. מהמן דאומר הזה חברי חברי היטלה עד שהגיע לרומא. מרומא נאלץ רבי שמעון בר יוחאי לשבת בתוך בור עד הגרון שלו בתוך חול. מהרצון שלך לספק חדשות לחברה. מהרצון שלך להוציא ג'ורה החוצה. מה זה מעניין אותך מה שמדברים? דיברו, שמעת שתוק? מה אתה מוציא את זה החוצה? הרצון לראות שאני בתוך הנייס, אני בקווים, אני במייסה. זה הביא לנו את החורבן של רבי שמעון בר יוחאי שישב במערה. כמובן שיצא לנו מזה בסוף, הזוהר הקדוש. אבל, אומר הכסף משנה, הרמב״ם פוסק בהלכות דעות. מה קורה לבן אדם שמספר לחבר שלו סיפור? כדרך סיפור דברים באלמה. והסיפור הזה התגלגל וגרם לו נזק. גרם לו נזק. מה ניקח דוגמה? לא יודע להגיד לכם דוגמה. מה הדוגמה ניקח? יש בן אדם מוכר דברים בשחור. נגיד, שחור. מקיים מה שנאמר בשיר השירים, שחורה אני ונבה. לא. מוכר בשחור. נו, כל מי שבא לקנות אצלו, קונה בשחור. אחד אומר, מה, אתה מחפש לאשתך את הבת יהלום? לך לברקוביץ'. שם קומה שנייה, תדפוק בדלת, אתה אומר סיסמה, אני יודע מה, שחורה אני ונבה, פותחים את הדלת. זה 30-40 אחוז יותר זול מהשוק. יפה, לא? ברוך השם. הולך הבן אדם בתמימות. אומר למישהו, אתה צריך משהו שירמים בשחור? לך ברקוביץ', משפחה, קומה שתיים, אתה אומר שחורה אני ונבה. הוא מדבר בטלפון, הולך. אתה רוצה לראות טלוויזיה, אשתך לך גם פסח? אתה הולך לזה, מה אומר שחורה אני ונבה, פותחים את הדלת. נו, ברוך השם. מה לעשות שהוא מדבר בטלפון, לידו הולך אחד ממשטרת החוק והסדר. שומע מה אומר, הולך אחריו, בדיוק ככה גם הוא. לוקח את הנתונים ושולח לשם חוליה.
והחוליה אומרת שחורה אני בלבה ונכנסת. נו, מוצאת שמה. בדיוק בדיקת חמץ. הוציאו הכל מהכספת כדי לבדוק שלא יהיה פירורים בתוך הכספת. בדיוק אז הגיעו, נו. אתה לא אמרת כלום. סיפרת בטלפון. התכוונת להזיק לו. אומר הרמב״ם, אם הוא נזוק, אתה עובר על עוון לשון הרע. שואל הכסף משנה, מאיפה לקח את זה הרמב״ם? מאיפה הרמב״ם לקח את זה? אומר הכסף משנה, אתה יודע מאיפה הרמב״ם לקח את זה? הרמב״ם לקח את זה מיהודה בן גרים. יהודה בן גרים למי דיבר? יהודה בן גרים דיבר לחברים שלו, להורים שלו, לזה הוא דיבר. התוצאה הייתה שהגיע בסוף הדבר למלכות. אתה יודע מה הייתה התוצאה בסוף? כשרבי שמעון בר יוחאי יצא מן המערה, אמר, מה? הוא עוד חי הדבר הזה. נתן בו עיניו ונעשה גל של עצמות. על מה? הוא לא עשה כלום. סיפר לחברים, סיפר לאמא שלו, מה אתה רוצה? לא כל דבר צריך לדבר. אתה לא ספק החדשות של העולם. אחד שואל אותך מה נשמע, הכל בסדר. מה חדש? בעזרת השם בברכת יוצר אור, שם יש אויס חדוש אויס. הוא הקדוש ברוך הוא יצרן החדשות. כנס לבית הכנסת, תתפלל, אם הוא ירצה הוא יעדכן אותך בחדשות. מה שאתה צריך לדעת, תדע. למה אתה צריך לספר את כל החדשות? מה זה מעניין אותך? רבותיי, למדנו מכאן, שפרשת תזריע שעוסקת בדיני מצורה, פותחת בתורת היולדת. מה היא אומרת לנו? התפקיד של האדם בעולם הזה, זה הפה שלו. לכן בא המלאך, נותן לו מכה על הפה. מה הוא אומר לו? התפקיד שלך לשמור על הפה. אם אלה הדברים בסייעת הדשמיה, אנחנו נמצאים שבוע אחרי חג הפסח. רבותיי, דיברנו על כך כבר עשרות פעמים. חג הפסח הוא חג הפה. זה חג הפסח. וירד מצרימה, אמרנו בליל הסדר, אנוס על פי הדיבור. ירדנו למצרים בגלל חטאי לשון. מה אומר משה רבינו? משה רבינו בשעה שהוא בן 20, בשעה שהוא בן 40, שתי דעות מתי הוא יצא לראות בשלום אחד. מה הוא רואה? הוא רואה איש מצרי מכה איש עברי. הולך משה רבינו, מה הוא עושה? הולך והורג את המצרי באמצעות הפה. אומר שם ומחסל אותו. כמו שאומרים שמות, עושים בן אדם, אומרים שמות, מורידים בן אדם. זה הפה. מוות וחיים ביד הלשון. אפשר לחסל בן אדם מפה, אפשר להחיות בן אדם מפה. ביום השני הוא רואה שני עברים ניצים, דתן ואבירם הולכים מכות. במקום הוא ניגש לרשע, אומר, למה אתה קרחה? מה היה צריך לעשות דתן? הוא רואה את משה רבינו באמצע שהוא הולך מכות עם אבירם. מה הוא צריך לעשות? לרות, תעזוב את אבירם, לרות את משה רבינו, לקפוץ עליו, לחבק אותו, אומר, לרקוד איתו ביחד רבע שעה. למה? זה אתמול הציל אותי מאבדלה. הלך לחסל אותי. בא משה רבינו, אמר שם, חיסל אותו. מוישה, את החיים אני חייב לך. לחבק את מוישה רבינו, לרקוד איתו. מה הוא עשה? אתה בא להרוג אותי? על אורגני אתה אומר, כאשר מי שמך לסב ושופט? מי אתה בכלל? אני שום דבר, אבל אלמלא אני הייתי אתמול, מי אתה בכלל? אתה היית בר מינן עכשיו. היית אחרי יום אחד בתוך האדמה, מה אתה שואל אותי מי אני? אני מזקה! אני הצלתי אותך ממוות! אני הצלתי אותך, רצו להרוג אותך! מה אתה שואל מי שמך שר ושופט? רצו להרוג אותך, הגנתי עליך! אומר משה רבינו, אכן נודע הדבר. מה זה אכן נודע הדבר? עכשיו אני יודע למה עם ישראל סובל יותר מכל אומה ולשון. תמה הייתי, אמר משה, מה יש לעם ישראל? למה הם סובלים יותר מכולם? עכשיו אני יודע למה הם סובלים? כיוון שיש בהם דלתורין ומספרי לשון הרע. אם ככה יוצא שגלות מצרים, מה היא? גלות הדיבור. אומר השפת אמת, וירד מצרימה, אנוס על פי הדיבור. הדיבור של עם ישראל היה לקוי. רבותיי, יצאו ממצרים, אתם יודעים למה? אומר המדרש ויקרא בפרשה למדבט, בזכות ארבעה דברים נגלו ישראל ממצרים שלא שינו שמם, לשונם, בלבושם, ולא היו בהם לתורין או מספרי לשון הרע. רבותיי, אני רוצה להביא לכם רעיון אחד, ובזה נסיים בסייעתא דשמיא. איפה לא היה בהם לתורין או מספרי לשון הרע? רבותיי, שימו לב. בסוף פרשת שמות,
משה רבינו הקדוש ברוך הוא פוגש אותו בסנה, ואומר למשה רבינו, משה, לך תיגל את עם ישראל. אומר משה, אני אבוא. מה פתאום, איך אני אבוא? מה פתאום? עם ישראל לא יאמינו ואמרו, לא נראה לך השם, מה אני אגיד? משה, מה יש לך ביד? מה תזרוק אותו, מה נהיה? נחש. עבה אתך הרחקך, מה נהיה? מצורעת. אם תגיד להם שהיה לך מקל נהפך לנחש, שמת את היד נהיה צרעת, הם יאמינו לך. מה אמרנו לפני פסח? אומר הכלי יקר, כי אם עם ישראל ממשיך להיות דלתורין ומספרי לשון הרע, מותר להגיד עליהם לשון הרע. למה? כי על בעלי מחלוקת, אומר הכלי יקר, מותר להגיד לשון הרע. אבל אם אתה אמרת והם לא יאמינו, קיבלת צרעת. מה פירוש הדבר? שעם ישראל מתוקן מחטא לשון. משה רבינו בא לפרעה ואומר לו, שלח את בני ישראל. אומר, מה פתאום? לא שולח את עם ישראל, צא מפה. לא רק זה, אומר פרעה, רבותיי, אין יותר תצרוכת לבנים. נגמר. אני לא מספק יותר לבנים, אין יותר לבנים. אומר פרעה, נקרא את הפסוקים בפנים. אומר פרעה, ויצא פרעה באו למור את הנוקשים בעם ואת שוטריו למור, לא תוסיפו לתת תבן לעם ללבון הלבנים כתמול שלשום, הם ילכו וקוששו להם תבן, ואת מתכונת הלבנים אשר הם עושים כתמול שלשום תשימו עליהם, לא תקראו ממנו כי נרפים הם, על כן הם צועקים למור, נלכה נזבחה לאלוקינו, תכבד העבודה על אנשים ויעשו בה, אבל ישו בדברי שקר. אומר פרעה, אין יותר תבן, אתם צריכים לספק את התצרוכת של הלבנים. כמה לבנים עשו כל יום? כמה לבנים עשה כל יהודי בכל יום? כמה? כן, אבל חז"ל אחרי זה מבין שזה היה בהתחלה. אחרי זה נתנו לכל אחד תשובה אחידה. הרוקח כותב 400 ביום, ומדרש אחד אומר 600 ביום. זה מה שהם עשו צריכים לעשות. פרעה מביא את התבן, והם עושים את הלבנים. אומר פרעה, עכשיו אין יותר תבן. אין תבן יותר! מה עושים? צריכים ללכת להביא את התבן. ביום הראשון, איפה התבן נמצא? במרחק של שעה הליכה. הולכים כל הילדים, עושים דרך תבן, תוך עסקים, באים בריצה, מתחילים לעשות. חסר להם שעתיים ביום שאספו תבן. ביום הראשון הוציאו את הנשמה, אבל עשו 400. ביום השני, כבר שעה הליכה, כבר אין תבן, כבר אספו. איפה עכשיו צריכים ללכת? שעתיים. הולכים שעתיים, בקושי עושים את האבנים. מה עשה פרעה? עשה שיטה. 10 שוטרים, שוטר ממונה על 10 פועלים יהודים. נוגס מצרי ממונה על 10 שוטרים יהודים. זאת אומרת, המבנה הפירמידה הייתה נוגס מצרי על 10 שוטרים, זאת אומרת, על נוגס היה ממונה על 100 יהודים, בפועל. אם התצרוכת של הלבנים לא הספיקה, באו השוטרים, אומר האוזניים לתורה, באו לפרעה, אמרו פרעה, אנחנו ניתן לך תצרוכת הלבנים. כמה? 400 ליום, אני ממונה על 10 יהודים, אני צריך לספק 4,000 לבנים. יום שישי אתה מקבל 4,000 לבנים. אי אפשר לייצר את זה כל יום, בלתי אפשרי. אם אין קש, צריכים ללכת, זה בלתי אפשרי. תן לנו ללכת יומיים, לאסוף קש. נביא מסעית עם קש, נעבוד אחרי זה רצוף. כל יום, בלתי אפשרי. אומר פרעה, לא מעניין אותי. כל יום אני רוצה את התצרוכת. באו הנוקסים. לא היה תצרוכת. באים לשוטרים, אומר, איפה פה? איפה פה? 4,000 לבנים, ספרתי, יש רק 3,200. מי לא עשה? דוד לא עשה? משה, יחזקאל, אברהם, שלמה, מי לא עשה? מה עושים השוטרים? מה עושים השוטרים? סוגרים את הפה. סוגרים את הפה. מה עושים הנוקשים? אומרת התורה, ויוקו שוטרי בני ישראל אשר שמו עליהם נוקסי פרעה למור, מדוע לא חיליתם חוכם ללבון כתמול שלשום, גם תמול גם היום? מכניסים מכות לשוטרים. מכניסים מכות לשוטרים בשביל מה? צריכים 4,000 לבנים. מה אתה רוצה? אני לא אוסף לבנים, היהודים אוספים. תגיד למי לא אסף, אומר הנוגס, תגיד, תן את השם, אני מחסל אותו. מה עושים השוטרים? ששש, לא מדברים שום דבר. ראיתי בפסח דברי המהריל דיסקין ושאלת בעל נתיבות המשפט. שואל בעל נתיבות המשפט, 4 בנים דיברה תורה, מה אומר הרשע? רשע, מה הוא אומר? מה העבודה הזאת לכם?
מה אתה אומר לו בעקבות זה שהוא אומר לכם מה העבודה הזאת לכם? אתה אומר לכם? אומר לו האבא שלו, לכם ולא לו. אילו היה שם לא היה ניגל. למה? לפי שכפר בעיקר. ומה אתה עושה לו? אפתה הקט שינה ואמור לו. מה תגיד לו? אילו היה שם לא היה ניגל. בעבור זה עשה השם לי, לי ולא לו. שואל בעל נתיבות המשפט, שאלה יפהפייה. אתה אומר לרשת, שמע, אם אתה היית במצרים, אתה לא היית ניגל. אומר נתיבות המשפט, יגיד לך בן הרישה, אבל שמעת פעם על דתן ואבירם שני פציינטים. שמעת עליהם. הפציינטים האלה היו רשעים שברשעים. הם הלשינו את משה רבנו, הכניסו אותו לקלבוש, רצו להוריד למשה את הראש. משה רבנו יצא ל-40 או 60 שנות גלות במדיין. הם יצאו! יש אפילו דעה שמובד בצנר רנה, שהקדוש ברוך הוא עשה להם, שיית ים סוף פרטית, כך כתוב בפורש בצנר רנה של אמא שלי עליה שלום. הקדוש ברוך הוא עשה להם קריאת ים סוף פרטית, שניים הלכו צמד חמד, פתחו להם את הים. למה? ואמר פרעה לבני ישראל, לבוכים הם בארץ, סגר עליהם המדבר. מה זה בני ישראל? מי זה בני ישראל? דתן ואבירם, לא רצו לצאת. אוטוטוט, עם ישראל יוצא, מה עושים? צמד חמד, דתן ואבירם, ויום ים. כולם עוברים, הולכים להם השניים, והמים להם חומה ממינם ומשמאלם, דתן ואבירם. אתה אומר לבן שלך, וואה, אתה רשע, וואלה. אם היית במצרים, לא היית ניגל, אומר, אבאלה. כולם יצאו, כולם יצאו. דתן ואבירם העבריינים יצאו בזה, היה להם VIP. כולם יצאו בתוך שלוליות, הם יצאו שניים דרך מחלקת התיירים. לבד יצאו, מה? שירות VIP, נקחו להם את המזוודות לבד. מה אתה מדבר? שואל המהריל דיסקין, תגיד, איך הם יצאו? מכת חושך, הקדוש ברוך הוא חיסל את כל אלה שלא רצו לצאת. כמה? רוב בניין ומניין של עם ישראל לא יצאו ממצרים. אז איך יצאו שני החברה האלה? איך הם יצאו החוצה? מה התשובה? אומר המהריל דיסקין. אתה יודע למה הם יצאו? כי הם היו שוטרים במצרים. הם חטפו מכות. אמרו להם הנוקסים המצרים, תגידו, מי לא נתן תצרוכת לבנים? מה הם עשו? סגרו את הפה, לא אמרו כלום. אמר הנוגס, אדון דתן, אם לא תגיד מי עשה לבנים, אני לוקח את השוט, מכניס. תכניסו, אומר, שים! היי! עוד אחד. חטף מכות ולא הוציא מילה מהפה. אבירם, מי לא עשה? תח. חוטף מכות, לא אומר כלום. אומר המהריל דיסקין, אחד שחטף מכות בשביל עם ישראל, יצא ממצרים, למרות שהוא רשע, יצא ממצרים. רבותיי, אותם שניים שמשה רבינו אומר, אכן נודע הדבר, עכשיו אני מבין, למה עם ישראל סובל מכל אומה ושלום, למה? בגלל דתן ואבירם. מי תיקן את החטא של הלשון הרע? מי תיקן? דתן ואבירם, הם אלה. דתן ואבירם הם אלה שחטפו מכות בשבילו להגיד מי הבן אדם שלא גמר את מכסת הלבנים. אומרים חז"ל, בזכות ארבעה דברים נגלו ישראל ממצרים, שלא שינו שמם לשונם מלבושם, ולא היה בהם דלתורין ומספרי לשון הרע. יצאו ממצרים מתוקנים מחטאי הלשון. אם יצאו ממצרים מתוקנים מחטאי הלשון, בסייעתא דשמיא נוכל להבין דבר נפלא. אם יצאנו ממצרים מתוקנים בחטאי הלשון, שלא היו בעמדתורין ומספרי לשון הרע. הראשונה שדיברה לשון הרע אחרי יציאת מצרים, מי היא? מרים הנביאה. אומר הקדוש ברוך הוא, זכור, את אשר עשה השם אלוקיך למרים. איפה? בדרך בצאתכם ממצרים. עכשיו יצאת. לפני 5 דקות יצאת ממצרים. רק נולדת עכשיו. נולדת, זה הלידה של עם ישראל, אומר הנביא יחזקאל. ביום הולדת אותך, אומר הנביא יחזקאל בפרק ט"ז. מה זה יום הולדת אותך? אומר התרגום, אומר רש"י, אומר הרד"ק. יום הולדת אותך, יציאת מצרים, זה יום הלידה. יום הלידה שלנו. מתי נולדנו? בקריאת ים סוף היה הלידה, למי שזוכר. למה? כי כל זמן שהנפש של עם ישראל לא נגלה, גם הגוף לא נגל. מה כתוב בקריאת ים סוף? אומר אספסמס, פסח, שנת תרי שנון ה', אומר, ביציאת מצרים נפתח הפה של עם ישראל. מי כמוך באלים השם,
מכמוך הנהדר בקודש, נורא תהילות עושה פלא. מה זה פלא? הרמב״ם קורא לדיבור, אמרנו בשם הפלאה. דיבור זה הפלאה. הפה של עם ישראל נפתח, הולכים לקבלת התורה. קבלת התורה זה עמל פה, פה זה תורה ותפילה. 16 שיניים, שינייך כעדר הרחלים. 16 שיניים, שינייך כעדר הקצובות. הכל לתורה והכל לתפילה. כל הפה עם כל המבנה שלו. למה? לתוירו. דיבורים אסורים זה מוות. דיבורים של תורה זה חיים. רבותיי, אם יום ההולדת שלנו הוא יום יציאת מצרים, כמו שאומר הנביא, חשבתי לומר דבר נפלא. ישנו פסוק בפרשה סחוקס, שם נאמר שהקדוש ברוך הוא שלח לפנינו מלאך. מי זה מלאך? אומר המדרש, זה מוישה רבינו. כמו שבשעת הלידה של תינוק, מה עושה מלאך? נותן לו מכה על הפה ואומר לו, אדוני, מה התפקיד שלך בעולם הזה? הפה זה התפקיד שלך. יצאנו ממצרים, מוישה רבינו היה כבד פה וכבד לשון. מה התפקיד שלנו? המלאך שנקרא מוישה רבינו הדריך אותנו שתפקידנו בעולם הזה הוא לדבר דיבורים מתוקנים, לדבר דיבורים אחראיים של תורה ותפילה, שכל הפה שלנו יהיה פה של כלי שרת לעבודו של יתבורך שמוי. הימים האלה שבין פסח לעצרת מתו תלמידי רבי עקיבא. למה בין פסח לעצרת? על פי הדברים שלנו, אם נכונים דברי המהרש"א הקדוש, שאומר שלראה לו שמתו במיטת האזכרה, סימן שהיו נגועים בחטא לשון הרע. מתי הם מתו? בין פסח לעצרת. למה בין פסח לעצרת? כי בפסח יצאנו בפה שסח, הפה של עם ישראל היה נקי לדבר דברי תורה. הימים האלה, אומר הרמב"ן, הם ימי חול המועד, זה חד האריכתא של חג שלם שהפה נקי לקראת מתן תורה. בימים של תביעה על חטאי הלשון, תלמידי רבי עקיבא מסתלקים בין פסח לעצרת, זה הזמן של סילוקם של תלמידי רבי עקיבא. יזכנו הקדוש ברוך הוא שנסכה לתקן את הפה שלנו, והכה יהיה נקי לעבודתו יתברך שמו, ונזכה לגאולה השלמה במהרה בימינו, אמן ואמן.